אני מבקש להודות לפרופסור וסטרייך על ההרצאה המלומדת שכללה הסבר על האוריינטציה הפסיקתית המיוחדת של חכמי צפון אפריקה שכידוע לא זוכה למקום הראוי לה בתודעה הציבורית. הדובר הבא, דוקטור יובל חרובי, כתב את עבודת הדוקטורט שלו בהנחיית פרופסור אירון צור ופרופסור שלום רצבי על האליטה התורנית של העיר טוניס במאות ה-19 וה-20. סליחה רגע. סליחה. במהלך השנה האחרונה הוא השתלם בתור פוסט דוקטורט במחלקה לתולדות עם ישראל באוניברסיטת בר אילן בהנחיית פרופסור ירון הראל. במסגרת זו הוא מיקד את מחקרו על פרשת צוואת הקאיד ניסים סממה. כיום הוא משמש כחוקר ביחידה לחקר יהודי ארצות האסלאם ותרבותם אשר פועלת במסגרת המרכז לחקר התפוצות באוניברסיטת תל אביב. הרצאתו, בית הדין הרבני הגדול של טוניסיה בראשות הרב ישראל זייתון בין השנים 1898-1921, עוסק בתפקודו של בית הדין הזה בעידן של תמורה תחת הקולוניאליזם הצרפתי. בשל התהליך עבר המוסד ממעמד של מוסד אוטונומי פנים קהילתי למוסד ממלכתי חוץ קהילתי. תהליך זה השפיע ועיצב את בית הדין מהתנהלותו הארגונית. על תמורות אלו ועל מגמות פסיקה של דייני המוסד ובפרט של הרב זייתון על רקע המציאות הקולוניאלית שכאמור נשמע בהרצאה הבאה. בהרצאה זו נעסוק בפעילותו של בית הדין הרבני הגדול בתוניסיה שמקום מושבו היה בעיר הבירה תוניס. לאחר שמוסד שיפוטי זה אורגן מחדש בתקופת השלטון הצרפתי. לשם כך נקדים ונמסור מספר פרטי רקע על בית הדין הגדול בתקופה הטרום קולוניאלית ועל מאפייני התמורה הארגונית אשר חלה בתקופה שלאחר מכן. במאות ה-18 וה-19, בעת שלטונם של הבאים מן השושלת החוסיינית, פעל בית הדין הגדול כמוסד השיפוטי הגבוה של יהדות טוניסיה, אשר היה מופקד על העיסוק במכלול הדינים הנוגעים לעניינים שבין יהודים לבין עצמם. בית הדין הגדול תפקד כגוף פנים קהילתי אוטונומי, אשר מתנהל תחת פיקוחו ההדוק של קייד היהודים. אדם זה עמד כידוע בראשות העדה היהודית, ייצג אותה בפני השלטונות ונשא במקביל בתפקיד בכיר במנגנון האוצר של טוניסיה. כיוצא בזה שימש הקייד כפטרונה ומטפחה של התרבות התורנית המשגשגת שהתקיימה בטוניס החל מן המאה ה-18 והאציל מסמכויותיו על דייני העיר. מתוקף עובדה זו הייתה פרוסה סמכותם של דייני בית הדין הגדול שבתוניס לא רק ליהודי עיר מגוריהם, אלא גם על היהודים ביתר הקהילות שברחבי טוניסיה. כך לדוגמה, כאשר התקשו הדיינים בקהילות האחרות לפסוק בעניין שיפוטי זה או אחר, הועברה הסוגיה הנדונה להכרעת בית הדין הגדול שבתוניס. סמכויות אלה של בית הדין הגדול נגעו לא רק לשיפוט במישור האישי, אלא גם לעניינים קהילתיים ציבוריים. במסגרת זו אנו מוצאים לרוב את דייני עיר הבירה, מתערבים בסדריהן הפנימיים של קהילות אחרות, מכתיבים להן כיצד לנהוג, וכל נעשה כאמור מכוח הסמכויות שהציל עליהם קייד היהודים. לאחר החלת השלטון הצרפתי על טוניסיה חלו מספר שינויים ארגוניים בקהילה היהודית שאחד המשמעותיים שבהם היה ביטול משרת קייד היהודים והעברת השליטה על ניהול הקהילה לוועד נכבדים קטן שמונה בידי השלטון. מאוחר יותר אף הונהגו בחירות דמוקרטיות לצורך מינוי מועצת קהילה. בשנת 1898, בסמוך לביטול משרת קייד היהודים, אנו עדים לתמורה ארגונית חשובה נוספת אשר מעסיקה אותנו בהרצאה הנוכחית. ארגונו המחדש של בית הדין הרבני הגדול בעיר טוניס. במסגרת תמורה זו הופקעה מידי הקהילה היהודית סמכותה המסורתית לפקח על הנעשה בבית הדין הרבני והועברה לידי רשויות השלטון. כך בא אל קיצו סדר קהילתי ישן ששרר משך מאות בשנים ודייני טוניס שהורגלו מזה דורות לפעול מתוך כפיפות לקייד היהודים מצאו את עצמם פועלים לראשונה בלעדיו וכפופים ישירות לגורמי ממשל ומשפט לא יהודיים בתוך מערכת שהייתה כפופה כולה לפיקוח צרפתי.
בעוד שבמאות ה-18 וה-19 מינה הקייד את הדיינים, שילם להם את שכרם מקופת הקהילה, והיה מעורב כל אימת שהוא ראה לנכון בתהליך קבלת פסקי הדין ויישומם בפועל, הרי שכעת עם ביטול משרת קייד היהודים וארגונו של בית הדין הגדול מחדש, השתנה המצב. הדיינים החלו מתמנים על ידי גורמי השלטון, או לפחות באישורם, פועלים תחת פיקוחם, ומשכורותיהם שולמו מאוצר המדינה. בפנקס ההתכתבויות של בית הדין הגדול אשר מצוי ברשותו של הרב בנימין רפאל כהן, מחבר מלכי תרשיש, נזכרים לרוב גורמי מנהל ושיפוט נוכרים עמם באו דייני טוניס במגע במסגרת מילוי תפקידם, בעוד שאנשי ההנהגה הקהילתית אינם נזכרים ולו פעם אחת. ללמדנו שהפקעת הסמכות של הקהילה לפקח על פעילות בית הדין הרבני הייתה מוחלטת. בית הדין היהודי הגדול חדל מלשמש מוסד פנים קהילתי והפך למוסד ממלכתי הפועל מחוץ למסגרותיה של הקהילה. התמורה הארגונית המעסיקה אותנו התבטאה גם בצמצום היקף הסמכויות של בית הדין הרבני הגדול. בעוד שבתקופה הטרום קולוניאלית הוא מוסמך כאמור בית הדין הגדול לעסוק בכל העניינים שבין יהודים לבין עצמם, הרי שכעת הייתה לדייניו סמכות לעסוק בדיני נישואין, גירושין וירושות בלבד, בעוד שיתר העניינים כמו תביעות ממוניות בגין עסקאות מכר והלוואות הוצאו מתחום עיסוקו והועברו לאוזרה, הלא הוא בית הדין הכללי המשרת את תושבי טוניסיה, נתיני הבי, מוסלמים ויהודים כאחד. כיוצא בזה, נטלה מדייני בית הדין הגדול הסמכות להתערב בסדרים הפנימיים של קהילתם ושל קהילות אחרות, וזאת בניגוד גמור לתקופה הטרום קולוניאלית בה התערבו הדיינים מכוח הסמכויות שהצילה להם כעיד היהודים בסדרים הקהילתיים הללו. כל שהותר כעת לדייני בית הדין המאורגן מחדש לעסוק בו הינו כאמור דיני נישואין, גירושין וירושות במישור האישי בלבד. בית הדין הגדול המשיך אמנם לעסוק בעניינים ההלכתיים הסבוכים שעוברו לטיפולו מערי השדה ומקהילות הפריפריה, ומבחינה זו הוא הוסיף לתפקד ומבחינה זו הוא הוסיף לתפקד כמוסד השיפוטי הגבוה של יהדות טוניסיה, אך כל זאת בכפוף למגבלות הנובעות מצומצום סמכויותיו. הרב הראשון שהתמנה לעמוד בראשות בית הדין הרבני המאורגן מחדש אינו ישראל זיתון, מופיע בתמונה שלפניכם, והוא נשא בתפקיד במשך 23 שנים עד לפטירתו בשנת 1921. תקופת כהונתו של הרב זיתון הינה אפוא פרק הזמן הפורמטיבי בתולדותיו של המוסד השיפוטי יהודי המאורגן מחדש, ומכאן נודעת חשיבות ליצירה הכתובה שהשתמרה מן השנים הללו לצורך בחינת דרכי התפקוד ומגמות הפסיקה של דייני טוניס תחת השלטון הקולוניאלי צרפתי. טיעוננו העיקרי הינו שארגונו מחדש של בית הדין הגדול הביא לחולשה במעמדו בקרב העדה היהודית, ואולם במקביל נקראו גם ביטויים בלתי מבוטלים של עוצמה בדרכי ההתנהלות של מוסד שיפוטי זה. ניתן אפוא לומר שבית הדין הרבני הגדול היה נתון בין שני כתבים מנוגדים, האחד חולשה והשני עוצמה. בדקות הקרובות נמחיש את דברינו אלה. לעובדת חולשתו של בית הדין המאורגן מחדש היו מגוון של ביטויים. במקורות השונים אנו מוצאים שוב ושוב את הרב זיתון מעיד על עצמו שבתור אב בית הדין הוא נאלץ לפעול בכפוף לשורה של מגבלות, ובתוכן איסור לדון בעניינים החורגים מתחום הסמכויות של בית הדין שבראשותו, החובה להימנע כמעט לחלוטין מטיפול בענייניהם של יהודים בעלי אזרחות אירופית, האיסור הטוטלי לפנות לגורמי שלטון ושיפוט נוכריים זולת אלו שכן הותר לדיינים לבוא עמם במגע, החובה לעסוק בענייני דיינות במישור האישי בלבד תוך הימנעות מוחלטת מעיסוק בענייני קהילה ציבוריים, האיסור לפלוש לתחום הסמכויות של הרב הראשי לטוניסיה ועוד. מדובר בשורה של מגבלות שיוצרות, ובמידה רבה של צדק, את הרושם שידיו של המוסד השיפוטי היהודי היו כבולות למדי במציאות שתחת השלטון הצרפתי. מקור מספר אחת בדף המקורות מספק ביטוי מוחשי לחולשה ממנה סבל בית הדין הגדול. מדובר בפרשה שהראה בשנת 1907 בקהילת אלחמה הקטנה שבדרום טוניסיה. רבה של הקהילה, הרב פנחס דימרי, הלך בשנה זו לעולמו בהותירו אחריו אלמנה וילדים בחוסר כל. בקהילותיה של טוניסיה פשט מקדמת דנה המנהג לתמוך כספית לאורך זמן באלמנותיהם של רבנים. ואולם הנהגת קהילת אלחמה החליטה להימנע מלהושיט סיוע מעין זה לאלמנת הרב דימרי. בעקבות זאת נעשה ניסיון לערב המתרחשת את הרב פרג'י אלוש, רבה של קהילת גאבס הסמוכה לאלחמה והגדולה ממנה בהרבה.
הרב אלוש ראה בחומרה את סירובם של ראשי הקהילה הסמוכה לתמוך כספית באלמנת הרב דמרי, ועל כן הוא פנה לרב זיתון בבקשה שינצל סמכויותיו כדי שראשי קהילת אלחמה יחויבו לעשות זאת. אגב כך, ביקש הרבה של גבס גם לדעת מה המצב השורר בן אדון זה בעיר טוניס. נהן כעת בקטע מתשובתו של הרב זיתון לרב אלוש. אני מתחיל לקרוא. ראיתי צדיק מסלסל בצערי אודות המנוח הרב רבי פנחס דמרי זכרו לברכה, אשר עזב את הטבל והניח ביתו ריקן ועל מנתו ויתומיו יתומים ומבקשים לחם ועין. ורבנו ומורנו בקינתו על היושר והאמת ביקש ממנו גזירת עומר לחייב את הקהילת קודש לפחות לפרוע חצי פרס, ורצונו להודיע מצבנו בהעיר. ידידי, הימים הראשונים היה מנהג פה העירה לתת לכל דיין הנלקח לבית עולמו שנה ראשונה חוק הקבוע לו לאלמנתו ויתומיו, ואחרי כן חצי פרס, ואם יערכו הימים יהיה רביע פרס. אך אין באבון, הימים הראשונים יפלו ולעת הלום אלמנות הרבנים מושלחים כתית חוצות, ואין חונן ואין מרחם וכוח עין. כי רוח הממשלה, החיה של הממשלה ירום עודה, כסף הקודשים לעניים ולחולים ולא עוד, וכתר תורה מונח בקרן זווית, והחלק הקטן אשר נותנים לחכמים אשר עודם בחיים בסוג מתנת חינם קדל כהלך. ובכן ידידי, קלח מדרך זו ואשב חרבך אל תארה, רק במתק שפתיים אולי ישיג בבוקשו. ואם יש את רצונו להודיעני למי אערוך שיח בדרך חוכמה ומוסר, ולא בכוח גדול, ולא ביד חזקה, הנני מוכן לעשות זאת. זאת חובתי ועשנה ולא עוד, ודי בזה לחכם. הרב זיתון קובע אפוא שאין כל טעם לנקוט ביוזמה לוחמנית על מנת להשיג את המטרה, מפני שמדובר בדרך פעולה לא אפקטיבית. לאור עובדה זו מציע עלה לנסות ולהשיג את המבוקש בדרכי נועם, תוך שהוא מביע נכונות לפנות בכתב לגורמים הרלוונטיים בקהילת אלחמה בבקשה שיאותו לשנות את החלטתם בנוגע לאלמנת הרב דמרי. מתעודה מאוחרת יותר עולה שהרב זיתון אכן עשה כך בפועל. המקור הנוכחי מספק דוגמה ממחישה יפה את הנסיבות שבעתיין פעל בית הדין הרבני הגדול במציאות שתחת השלטון הצרפתי. הפיחות במעמד החכמים, אשר חל כפועל יוצא מתהליכי החילון וממדיניות הרשויות השלטון גם יחד, הידלדלות שורותיהם, צמצום התמיכה הכספית בהם, שינוי סדרי הקהילה המסורתיים, והיעדר הכוח לחייב יהודים לנהוג על פי הנורמות הערכיות המסורתיות, כל אלה הינם סימני עקר מובהקים של המציאות בה פעל בית הדין הרבני הגדול. לא בכדי ציין הרב זיתון כי אפשרויות הפעולה העומדות לרשותו בנוגע לפרשת אלמנת הרב דמרי הינן מוגבלות מאוד. מעבר לכל זאת, ממחיש המקור הנוכחי כיצד במציאות של היעדר קייד יהודים היה מנוע בית הדין הגדול מכל התערבות תקיפה בענייניהן הפנימיים של קהילות אחרות. כל שנותר לפיכך לרב זיתון לעשות הוא לשטוח את בקשתו בפני ראשיה של קהילת אלחמה. ואולם, בתעודות הכלולות בפנקס ההתכתבויות של בית הדין הרבני עצור גם שפע של מידע המצביע על כך שבמסגרת הסמכויות המצומצמות שכן הוענקו לבית הדין הגדול, נהנה המוסד ממעמד איתן למדי. מציאות זו באה הפעיל לידי ביטוי במגוון של אופנים, ובכללם הכרה מלאה מצד רשויות השלטון בפסקי בית הדין, יישומם בפועל של פסקים אלה בידי גורמי השיפוט והממשל הנוכריים הרלוונטיים, או שתת סיוע מצד גורמי השלטון בשלביו השונים של ההליך השיפוט, כדוגמת כפיית אדם המזומן למשפט להתייצב בבית הדין, מתן סמכות לדיינים לעשות שימוש באמצעי לחץ או ענישה תקיפים, כמו שליחת יהודים לבית הסוהר על עבירות כדוגמת אי סיפוק מזונות לאישה ולילדים, וגם סרבנות גט. כיוצא בזה הותר לבית הדין גם לרד לנכסיו של יהודי לשם הסדרת חובו הממוני כלפי אשתו או משודחתו. מדובר אפוא במעורבות שגילו רשויות השלטון בפעילותו של המוסד השיפוטי היהודי במטרה לאפשר לו לתפקד כראוי. החלטות בית הדין הגדול בדבר מאסר יהודים או ירידה לנכסיהם יושמו בפועל על ידי ראש העיר או המושל המקומי, והדבר יצריך מטבע הדברים פנייה מצד המוסד השיפוטי היהודי לגורם השלטוני נוכרי הרלוונטי. בנדון זה מספק לנו הרב זיתון במקום מספר 2
בתיאור כיצד פועלים הדברים הלכה למעשה בבית הדין שבראשותו. הדברים מופיעים במכתב שהופנה לרב משה זקן מזוז מג'רבה, ונקרא כעת קטע מהם. אני מתחיל לקרוא. ענן בדידן, אנו בשלנו, בעת אשר נשלח אחד לבית האסורים, אנו כותבים פתקה. פולוני יאסר על סיבה פלונית, ותכף אוסרים אותו. וכל זה הוא בעת אשר לא נגמר משפטו. ואם נגמר משפטו, אנו כותבים המעשה בדין, הנקרא ז'וז'מה, בבאר היטב. אך אם יתחייב איש לקיים או לאסר או לרד לנכסיו, הסופר יכתוב בלשון ערבית תמצית הדברים, ושר העיר יקיים מה שכתוב בלי תוספת ומגרת, כמאמר המלך ירומודו. אין הפרש למשפט היוצא מן האוזרה ירומודה וחתום בטבעת המלך, למשפט היוצא מתחת ידינו. מתעודה זו מתברר אפוא שבבית הדין הגדול הוא עסק סופר הדואג להעלות על כתב את תמצית פסקי הדין של המוסד, בשונה מן הפסקים עצמם שחוברו בעברית, התמצית שלהם נכתבה בערבית באותיות ערביות, והדבר אפשר לשר העיר ליישם אותם בפועל. אם דבריו אלו של רב זיתון לא נכתבו מתוך ניסיון לייפות את המציאות, הרי שהסיפה שלהם מהווה לעניות דעתנו עדות מרשימה בדבר ההכרה המלאה מצד רשויות השלטון בסמכויותיו של בית הדין הרבני הגדול וכיבוד כל החלטותיו. הקביעה ששר העיר מקיים את את החלטות המוסד השיפוטי היהודי מבלי לסטות מהן כמלוא נימה, כמו גם הקביעה שדבר נעשה מכוח צו הבי ושמידת תוקפם של פסקי הדין הנקבעים בבית הדין הרבני זהה בדיוק לזו של הפסקים המתקבלים באוזרה ומודבעים בחותם הבי, כל אלה יחד מלמדים על מעמדו האיתן של בית הדין הרבני הגדול בתקופת השלטון הקולוניאלי צרפתי. ואולם, יודגש שעוצמה זו ממנה נהנה בית הדין הרבני אמורה אך ורק לגבי היהודים מתיני הבי, בעוד שמנגד יהודים בעלי אזרחות צרפתית או אירופית היו מחוץ לתחום טיפולו של בית הדין הרבני וענייניהם נדונו בבית המשפט הצרפתי. הרב זיתון מזכיר פעמים לא מעטות את העובדה שיש יהודים שזהו המעמד המשפטי שלהם, תוך שהוא קובע כי בית הדין שבראשותו אינו מוסמך כלל ועיקר לטפל בענייניהם, ואף מביע חשש לבצע אקטים שעשויים להתפרש כניסיון לחרוג מסמכויותיו ולהתערב בעניינים לא. מבחינה זו, החיץ בין שני המגזרים, נתיני הבי מחד ובעלי האזרחות הצרפתית או אירופית מאידך, היה מוחלט. יתרה מזאת, הרב זיתון אף התייחס לא אחת לעובדה שהימצאותם של יהודים בעלי אזרחות צרפתית או אירופית בתוניסיה גורמת לעתים לעוולות שאחת הקשות שבהן הינה בעיית אנשים מסורבות הגט. בנדון זה קבע הרב זיתון כי אין לו כל יכולת לכפות על אדם המחזיק באזרחות צרפתית לתת גט על אשתו, שכן השופטים הצרפתים, כך מתנסח הרב זיתון, יפרידו הזיווג בלתי כפייה על הגט. נמצאנו למדים שבניגוד גמור לעוצמה ממנה נהנה בית הדין הגדול בכל הנוגע ליהודים נתיני הבי, הרי שביחס לבעלי האזרחות הצרפתית או אירופית, סבל המוסד השיפוטי היהודי מחולשה. היו אמנם בנדון זה מקרים בודדים יוצאים מן הכלל, שלא נוכל כעת לדון בהם מפאת קוצר הזמן, אך בגדול מדובר כאמור בחולשה של ממש. ברצוננו לשוב כעת לעוד רגע קט לקוטב הנגדי, דהיינו העוצמה, ולציין שמעמדו המבוצר של בית הדין הגדול בקרב המגזר של נתיני הבי בא לידי ביטוי לא רק בגילויי המעורבות המתוארים לעיל מצד רשויות השלטון בהליך השיפוטי לשלביו השונים, אלא גם, ואולי בעיקר, בהיעדר מעורבות רבה מצידם. כדוגמה ממחישה לכך נציין את עדותו של הרב זיתון על האופן בו מטפל המוסד שבראשותו בתופעה חדשה למדי שפשטה בתוניס כפועל יוצא מתהליכי המודרניזציה והחילון, ושבמסגרתה היו גברים נשואים אשר התירו לעצמם לחיות עם ידועה בציבור מבלי לתת גט לנשותיהם. הרב זיתון קבע שכנגד התופעה כשלעצמה אי אפשר להיאבק בעידן המודרני בו נשלל כוח הכפייה מבית הדין. ואולם בהמשך דבריו קבע אב בית הדין שבמסגרת הסמכויות המצומצמות שכן הוענקו למוסד שבראשותו, ניתן להקשות את החיים על הגברים העבריינים הללו באמצעות העלאת רף החובות המוטלות להם כלפי נשותיהם הנשואות להם כדת וכדין. סביר להניח שהוא התכוון בראש ובראשונה לחובת תשלום המזונות. תוך כדי כתיבת הדברים מעיד הרב זיתון שבבית הדין הגדול בתוניס כבר נוהגים כך בפועל כלפי גברים נשואים החיים עם ידועה בציבור, ושבנדון זה מוענק לדיינים מלוא חופש הפעולה ללא כל התערבות מצד גורם שלטוני זה או אחר.
מדבריו אלה של הרב זיתון ניתן ללמוד על האופן המושכל בו ניצל למוסד השיפוטי היהודי את הסמכויות המועטות שניתנו לו כדי להפיק מכך את מרב התועלת, ואין על העובדה שבמסגרת הסמכויות המצומצמות הללו נהנה בית הדין הגדול מכיבוד מקסימלי של האוטונומיה השיפוטית מצד גורמי השלטון. אלה האחרונים מייתו כפי הנראה להתערב בעניינים שמסמכותו הבלעדית של מוסד זה לעסוק בהם, והעניקו לדייניו מידה מרובה של חופש פעולה. הרושם המתואר מתחזק ביתר שאת למקרא מאות התעודות הנוספות אשר עצורות בפנקס ההתכתבויות של בית הדין, שבהן מצטיירת תמונה של מוסד הפועל באופן נאות ומסודר, מבלי שרשויות השלטון מרבות להתערב ומתרחש בין כתליו. מדובר לעניות דעתנו בביטוי נוסף למעמדו האיתן של בית הדין הגדול בתקופת השלטון הצרפתי. כאן המקום לציין שבשלהי התקופה התחום קולוניאלית אנו נתקלים בעדויות רבות המלמדות שכמוסד קהילתי פנימי המתפקד תחת פיקוח קייד היהודים פעל לעתים בית הדין הגדול בהשפעת תכתיבים, מזימות ואינטרסים הקשורים לעומד בראש הקהילה היהודית או למקורביו מההנהגה הקהילתית או מצמרת השלטון. קייד היהודים שעלת בקהילה שלטון ללא מצרים, והוא גם היה משולב כזכור במערכת שלטון נוכרית מסתואבת ומושחתת. מציאות זו השפיעה לעתים לרעה על דרכי התפקוד של בית הדין הגדול. מחד גיסה, הוענקו בתקופה זו סמכויות נרחבות לדייני המוסד, אך מאידך גיסה, נתגלו גם ליקויים חמורים בדרכי התפקוד שלהם, לעתים אף עד כדי עיוות הדין. מובן שלא ניכנס כעת לדיון בנושא נרחב זה הראוי להרצאה בפני עצמה. נציין רק שבנדון זה השתמרה תעודה ארוכה ורבת ערך הידועה לחוקרי יהדות טוניסיה בכינויה כתב יד שמלה. התעודה זכתה לניסוח היסטורי במאמר מפרי עטו של מורי פרופסור ירון צור, והיא מהווה כתב האשמה חריף כנגד מוסד קייד היהודים, בין השאר בשל עיוותי הדין הנגרמים תדיר בבית הדין הפועל תחת פיקוחו. התעודה גם פורסמה במלואה כנספח לאחד ממאמריו של יצחק אברהמי המנוח. מנגד, בתקופת השלטון הצרפתי, לאחר הפיכת בית הדין הגדול לגוף הפועל מחוץ למסגרותיה של הקהילה, השתנתה המציאות לטובה. עובדת הכפפתו של המוסד השיפוטי היהודי לפיקוחם של גורמי שלטון לא יהודים, חסרי כל מעורבות אישית בחייה של הקהילה, ומחויבים לפעול בהתאם לעקרונות המנהל התקין עליהם אמונים השלטונות הצרפתיים, הביאה, כפי הנראה, להיווצרותן של נסיבות אשר אפשרו את התנהלותו הנאותה של מוסד זה. אני מסכם. מקובל לומר שביטולה, או לפחות צמצומה של האוטונומיה השיפוטית, הינו בבחינת המחיר אותו נתבעה הקהילה היהודית לשלם בעידן המודרנה. טענתנו היא שבמקרה הספציפי של יהדות טוניסיה, היו לצמצומה של אוטונומיה זו דווקא השלכות חיוביות משמעותיות. הוצאתו של בית הדין הגדול אל מחוץ למסגרותיה של הקהילה היהודית והכפפתו לפיקוחם של גורמי ממשל ושיפוט לא יהודיים התגלו כמהלכים אשר היטיבו הן עם הדיינים והן עם היהודים נתיני הבי הכפופים לשיפוטם. כיוצא בזה, מקובל במחקר לסבור על ידי חוקרים כדוגמת פול סבג, שבכל הקשור לארגונה מחדש של החיים היהודיים בתוניסיה, הסתפקו השלטונות הצרפתיים בהנהגת שינויים קלים בלבד. בשונה מאלג'יריה, באו נגעו שינויים מפליגים ובסיאם, צו קרמיה המעניק ליהודים באופן קולקטיבי אזרחות צרפתית על כל ההשלכות הנובעות מכך, הרי שבתוניסיה אנו עדים למציאות אחרת. ואולם, לאור הממצאים שהוצגו עד כה, אנו סבורים שספציפית לגבי בית הדין הרבני ניתן לקבוע כי השינויים הארגונים שהונהגו בו לא היו קלים כלל ועיקר. אמנם יהודי טוניסיה נתיני הבי הוסיפו להיות כפופים למשפט העברי בכל הנוגע לדיני נישואין, גירושין וירושות, ממש כפי שהיה בשלהי התקופה הטרום קולוניאלית, ומבחינה זו מה שהיה הוא שנותר. אך מבחינות אחרות, הנוגעות בעיקר לדרכי התפקוד של המוסד השיפוטי היהודי, חלו שינויים עמוקים. להלכה השינויים היו אמנם קלים יחסית, אך למעשה אנו עודים למציאות חדשה השונה מהותית מזו שקדמה לה. ניתן היה להוסיף ולדבר על פעילותו של בית הדין הגדול ולהעיר את הנושא ממגוון של היבטים נוספים, אך לא נוכל לעשות זאת כעת מפאת קוצר הזמן. כך לדוגמה ניתן להידרש לשאלת מקורות הסמכות ההלכתית בפסיקתם של דייני מוסד זה. בין המקורות הללו נכללו לא רק פסיקותיהם של מרן רבי יוסף קארו ושל חכמי טוניס בדורות עברו, אלא גם הספרות ההלכתית של חכמי אלג'יריה השכנה ופסיקתו של הרמה. לעובדת מחויבותם של דייני טוניס לפסיקתו של הרמה,
יש שורשים קדומים, והיא עשויה להעיד, לצידן של עדויות נוספות, על כך שבמרכז התורני שבעיר טוניס, אשר החל להתפתח בתחילת המאה ה-18, נקרא בין השאר השפעה אשכנזית. מאפייניה של השפעה זו ושאלת מקורותיה הינם נושא למחקר נפרד. כיוצא בזה ניתן היה להרחיב ולדבר על השפעת הנוכחות הצורפתית בטוניסיה, כמו גם תהליכי המודרניזציה והחילון שעבר הציבור היהודי המקומי, על מגמות הפסיקה של רב זיתון ועמיתיו הדיינים. מדובר בהשפעה בעלת מאפיינים ייחודיים, אולם גם נושא זה ראוי להרצאה נפרדת. תודה רבה. תודה.